אליפויות, בשבילי זה מעין, אני קורא לזה הקור האטומי, האנרגטי שלי, הפנימי. זאת אומרת, הסקרנות שלי עדיין לא הסתיימה שם. היא תמיד מסקרנת אותי, מה עוד אפשר לעשות, מה עוד לא עשיתי, ומה עוד אני יכול לעשות עם זה. הנושא צמח לאורך שנים מתקופה שבה צללתי, וחיזיון שלי מתחת למים בצלילות, שראיתי את בועות האוויר משתחררות מהרגולטור, והשתחררו בכזה קסם. התהליך הזה של היווצרות, של מצורה אחת לצורה שנייה, תמיד הקסים אותי בצורה בלתי רגילה. זה התפתח מאז, זאת אומרת, הדימוי הזה, החיפוש שלי אחרי הבועה הזאת שהולכת ונעלמת לי לפני העיניים, חוזרת פה בעבודות הנייר האלה. הפשטות שאנחנו מתחילים עם רעיון מסוים כנקודה, ומהר מאוד הנקודה הזאת הופכת להיות מאוד מורכבת. הופכת לקו, הקו מתפצל, הקו מתעגל, הקו נאכל במרכז. אני כל הזמן מנסה לאורך השנים לחזור לאותה פשטות ראשונית. היום, מאז החזרה שלי לארץ, לפני ארבע וחצי שנים, אני עוד פעם מסתכל על הטבע, אני מסתכל על שקיעות בים למשל, ואני מרגיש מאוד קטן בנוף הזה, כן? מה אני לוקח איתי הביתה? ומה אני יכול לתרגם לעבודה שתהיה מעניינת? החוויה שלי כחוויה ויזואלית, אני הולך להתחרות עם הטבע, אין שום סיכוי. אבל אני יכול לעשות עבודה יותר קטנה, בממדים קטנים, ואולי מישהו יזהה את זה כנגיעה של משהו שהיה יותר גדול ממני. החלל הפנימי זה החלל הריק שבתוך הנייר שמאוד מעניין אותי. בגלל שהעבודות האלה הן תלת-ממדיות, אז ההתבוננות שלך זה הזמן שאתה לוקח להתבונן בתוך החלל הפנימי הזה, כן? מאוד השתדלתי תמיד לא לגמור את העבודה עד הסוף. זאת אומרת, להשאיר קטע מסוים שהדמיון של הצופה יכול לחדור גם לתוך העבודה. אם זה מביע, אם זה יוצר את זה אצל הצופה, שיבין תהליכים שאני עברתי, אז זו הרגשה טובה, זאת אומרת, זו הרגשה שהוא קורא את העבודה שלי והוא עובר חוויה דומה לזה שאני עברתי אותה.